אני מתכבדת לפתוח את תערוכת הצילומים של מיכה פלשקס ושל דוד אלי כהן. לראות את הדברים האלה בשטח זה אתגר גדול מדי כדי להתעלם ממנו. ואכן גם מיכה כנראה חשב ככה. ואני במיוחד התלהבתי בדרך ההתחדשות של השטח שהייתה תוך ימים, השטח התחיל להתחבש, השלים שנשרפו התחילו להוציא ענפים חדשים מלמטה, ולכן אני קיניתי את התערוכה מאהבה ללגלוג. אני בדרך כלל שאני עוסק בצילום, אני רוצה להביא איזושהי תמונה של תפיסת עולם. זאת אומרת, בדרך כלל... יפה! בדרך כלל אני נותן איזושהי מבט אולי פילוסופי במה שאני עושה. לפעמים מרגישים את זה, לפעמים לא כל כך. ומה שמתסכל פה זה שבעצם מה שאנחנו רואים פה זה רק הקצה האחרון של איוולת שקורית באזורנו, וזה מה שמתסכל. ולמעשה דוד מצא לעצמו את הפתרון של ההתחדשות, ואני דווקא חושב שהבעיה היא הרבה יותר גדולה ואנחנו צריכים, אבל התקווה שלי שבאיזשהו שלב שני הצדדים יבינו שאי אפשר להמשיך. לכן אני בחרתי לנגן שני קטעים מתוך הסוויטה של הנדל, מוזיקה על פני המים. זה לראות בסוף. מה? זה לראות בסוף. תתחילו ואחר.